ערב טוב לכם, אתם, שוב אני חוזר אליכם, אתם בלב תל אביב יחד איתנו, ערוץ 20, התוכנית של ריקלין ושוט. אנחנו הולכים מדי פעם למקומות שעושים את הערב, והערב אנחנו נמצאים בחוף בן יהודה, 222 בתל אביב, מול שגרירות סין. תנועת הפאולו גונג נמצאת פה במפגן מחאה מול השגרירות הסינית. לפני שאנחנו נסביר לכם מה זה ועל מה מדובר, בואו נראה אותם מתרגלים. רצינו שתראו כמה תמונות. התנועה הזאת, נדמה לי, כוללת חמש תרגולים מרכזיים. טל בביץ', ערב טוב לך, נכון? מה התרגולים? מה אנחנו רואים פה? מה הם עושים? זה חמישה תרגילים, ארבע בעמידה ואחד בישיבה, שכנראה לא נעשה פה. תרגילים בסגנון מדיטציה, תנועות שקטות. זה שיטה שהיא טובה לבריאות, לרוגע, לשקט נפשי. עוזרת... אבל תגידי, למה אתם נמצאים פה? מה קרה? מה אתם רוצים משגרירות סין? לכו לאולם ההתעמלות או לאולמי ספורט ותעשו תרגול. מה אתם רוצים משגרירות סין? כן, היינו מאוד שמחים באמת לא להיות פה. באמת אין לנו שום דבר נגד השגרירות סין, אבל העניין שבדיוק לפני 21 שנה, נשיא סין דאז, ג'אנג זמין, החליט בעצם... לא לאפשר תרגול חופשי של השיטה הזאת בסין. זאת הייתה החלטה... לא הבנתי. מה אכפת לנשיא סין? איזה תרגילים? עושים טאי צ'י או קונג פו או פאולו גונג? מה אכפת לו? למה זה מאיים עליהם? כן, על פניו זה באמת, אין פה שום היגיון, אבל סין זה שלטון של מפלגה אחת, ועוד מפלגה קומוניסטית, דיקטטורה. הפלון גונג צמח מאוד מאוד מהר בסין במהלך שנות 92 עד 99, והגיע למעשה מבודדים ב-92 לעשרות מיליונים, אולי 100 מיליון ב-99. מה פירוש המילים פלון גונג? פלון גונג זה כמובן בסינית, זה גלגל חוק. גלגל החוק, כן. אוקיי, דודו אולצמן, ערב טוב לך. ערב טוב. אנחנו נעשה פה תוכנית שגם משדרת את הפאולון גונג, שעושה את ההפגנה שלה פה בחוף בן יהודה בתל אביב מול שגרירות סין, וגם כמובן התייחס לענייני היום, קורונה, כלכלה, פוליטיקה. בעיקר אני חושב כלכלה. אני חושב שאנחנו צריכים להסיט את כל השיח, כפי שאנחנו רואים בימים האחרונים, גם בתוך הכנסת, גם בממשלה, גם מחוץ לממשלה, כשאנחנו רואים את כל ההפגנות שמתרחשות במקומות מסוימים במדינת ישראל, גם בתל אביב, גם מול בית ראש הממשלה, אנחנו חייבים להסיט את השיח לעניין הכלכלי. אז בוא תסביר לי בבקשה על ההחלטה. רגע. הייתה פשוט הודעה של ראש הממשלה שכל משפחה, כל בן אדם, כל משפחה תקבל בנוסף עוד 750 שקל. עכשיו בעצם רוצים לשנות את זה, זה הולך להיות פרוגרסיבי או דיפרנציאלי. וזה עדיין לא נכון. תסביר. מכיוון שאם אתה רוצה להניע כלכלה, ואתה רוצה להזרים מה שנקרא דם לשוק, והדם בעצם זה הכסף, אז אני חושב שאתה צריך להזרים את הכסף לאנשים שזקוקים לו, לשכבות שזקוקות לו. אתה לא יכול לתת כסף לאדם כמוך וכמוני שלא חסר, שמתפרנסים בכבוד, ולא חסר כיוון שהקורונה... אבל דודו, אמרו, למה לא נותנים כסף? נתנו כסף? אני אומר לך, אדם שיש לו כסף וקיבל עכשיו 750 שקל, האם כתוצאה מזה שהוא קיבל את ה-750 שקל, הוא ייקח את ה-750 שקל ויבזבז אותם? לא, פשוט לא. ממש לא. כי יש לו את הכסף, אם הוא רוצה להוציא את הכסף, הוא יוציא את הכסף. הוא לא צריך את ה-750 שקל בשביל להוציא את הכסף. מי שצריך את הכסף הוא זה שצריך לקבל את הכסף. לא צריך לתת כסף לאנשים שלא צריכים את הכסף. ואני חושב שפה הבעיה. אני חושב גם שהיועץ של ראש הממשלה לא פועל נכון. אבי שמחון? פרופסור שמחון? ודאי, לא פועל. כיוון שאתה צריך להזרים את הכסף לעסקים שנפגעו, לשכבות שנפגעו, לסקטורים שנפגעו, לא לתת לכולם את הכסף. כי רוב האנשים שלא נפגעו, לא צריכים את ה-750 שקל, אוקיי. לא צריכים שום פיצור. טל בביץ', מה אתם מקווים להשיג בהפגנה פה של הפאול גונג מול שגרירות סין?
היום למעשה זה יום השנה ה-21 מאז שהתחילה הרדיפה. ולכן זה דווקא תאריך היום. כן, וזה לא רק בישראל, אני מעריך שזה בעשרות מקומות בעולם, זה באירופה, זה בצפון אמריקה, באסיה. המטרה היא להגיד שאנחנו כמובן לא מסכימים למה שקורה, שאנחנו מנסים לפעול כמיטב יכולתנו. אתה מסתכן בזה שאתה מפגין נגדם? כלומר, אתה יכול לנסוע לסין, אתה מרגיש מאוים קצת? אני לא ניסיתי לנסוע לסין לאחרונה, אני מניח שכמו שהמשטר הסיני נוהג הרבה פעמים, אם יש מישהו שהוא קצת ביקורתי כלפיו, אז הם פשוט מכניסים אותו לרשימה שחורה, והוא לא מקבל ויזה. מה זאת אומרת לא הייתי לאחרונה? מתי פעם אחרונה כן היית בסין? האמת שאף פעם לא הייתי. זאת אומרת לא היית אף פעם בסין, ולא ניסית מעולם לקבל ויזה בכדי להיכנס לסין. נכון, נכון. תגיד לי, ממשלת סין מגיבה לכם, היא מדברת איתכם, היא מנסה, יש איזה דיאלוג ביניכם או שום דבר? איתנו, עד כמה שידוע לי, אין שום דבר, אבל כאשר פוליטיקאים או חוקרים מהעולם מנסים לפנות לממשלת סין ובעצם לבקש את תגובתם, למשל לנושא הזה של קצירת האיברים בכפייה מהמתרגלים בסין, אז רגע, אין רגע, שוות. רגע, אני חושב שרוב הצופים שלנו לא יודעים על מה אתה מדבר. השמועות במערב, ואולי גם המידע במערב, מדבר על כך שחברים מהפאולונגונג, הסינים לקחו מהם איברים, זה נקרא קצירת איברים, כלומר, הם לקחו מהם כבד וריאות וחלקים שונים. גם לב. וגם לב, והרגו אותם בעצם. נכון. זה דבר אמיתי, זה דבר נכון? כן, זה קשה מאוד להאמין שזה קורה, אבל זה מאוד מאוד אמיתי. אפילו משרד הבריאות בארץ, בגלל הדברים האלה, לא מאשר יותר מימון להשתלות איברים לישראלים בסין. זאת אומרת, זה מאוד ידוע. יש דוחות עבי קרס של מאות עמודים על הנושא הזה, אבל באמת זה מאוד מאוד קשה. תגיד לי, טל, יש אויגורים, ויש מתנגדי משטר, ויש את הסטודנטים, והסינים, זה כמעט נראה שמי שהכי משגע אותם, זה הפאולונגונג, זה אתם. מה אני לא מבין פה? עד היום? עד היום? עד היום. הם משגעים אותם. עד היום? למה? כי קודם כל, פאלון גונג זה קבוצה שבשיא הגיעה ל-100 מיליון איש. בסין? בסין, רק בסין. ויש עוד בערך 100 מדינות בעולם. וזו תנועה שהיא צומחת בקצב מאוד מהיר. אבל שוב, זה משהו כמו טאי צ'י, זה תרגול. נכון, יש בזה גם אמונה באמת חמלה סובלנות, והערכים האלה של אמת חמלה סובלנות. אין בזה שום דבר מיסיונרי, אין בזה שום דבר של מהפכה, אין בזה שום עניין לתפוס את השלטון של סין, שום דבר. לא, ממש, ממש לא. זה אנשים שלווים שפשוט רוצים להיות אנשים עם אמונה, עם דרך חיים טובה ואמיתית, ותחת משטר קומוניסטי זה מסוכן. הקומוניזם הוא שולל לגמרי את קיום האל כהגדרה שלו. לקומוניזם אין אל. אפילו אפשר להגיד שקומוניזם זה דת רעה. יש לזה מאפיינים של דת, אבל זה דת רעה ומאוד מאוד מרושעת. אז הם לא מוכנים שיהיו אנשים שמאמינים באמת, חמלה, אין להם דבר כזה בכלל. דודו אולצמן, איך אתה מגיב? לא כל כך הכרת את הסיפור הזה. לא, אני ממש, תשמע, פעם ראשונה שאני שומע על הדבר הזה, אני לא מצליח להבין את הקשר בין התנועה לבין כאילו העניין של התנגדות למשטר. אולי אנחנו לא יודעים את כל האמת, אולי אנחנו, יש דברים שאנחנו לא בקיאים בעובדות, ולכן מאוד מאוד, אתה יודע, על פניו זה נראה כאילו, אתה יודע, הכל שקט ורגוע, כי בעצם מדברים על שקט ועל סובלנות ועל רוגע ועל חמלה, ומצד שני יכול להיות שיש דברים שלא אתה ולא אני ולא הרבה מאוד אנשים אחרים יודעים אולי מה מסתתר מאחורה, מה הייתה כוונה. טל, דודו פוחד שעכשיו בעקבות השידור הזה הוא לא יוכל לנסוע לסין, וגם אני לא, זה נכון? אני כמובן לא זה שמחליט על הדברים האלה. אם זה היה תלוי בי, או אפילו אם זה היה תלוי בעם הסיני, אני אתמול קיבלתי תגובה מסטודנט סיני שלומד בישראל לתואר שלישי. הוא אמר, אני מאוד שמח לראות שסוף סוף אנשים בישראל אכפת להם מהסבל של העם שלנו. הוא אומר, אנחנו... איפה אתה גדלת? אני ברוסיה. איך אתה קשור לפאולון גונג? אני לומד פאולון גונג. אני לומד פאולון גונג כבר בערך 15 שנה. איזה משטר הוא בא? משטר קומוניסטי. משטר קומוניסטי. אתה אומר, קומוניסטים בכל מקום זה אותו הדבר. אז הסטודנט הזה,
שהוא בישראל והוא פחות מפחד, אז הוא אומר שכל הכבוד לאנשים בארץ שאכפת לנו ממכם. ממשלת ישראל עוזרת לכם לסיום, האם אתה מרגיש שבמדינת ישראל יש הענות לדרישות שלכם להפסקת ההתעללות של ממשלת סין? לצערי, מבחינת ממשלה, כרגע אין איזושהי פעולה. אנחנו לאחרונה פנינו לכל החברי, למי יותר, למי פחות, אבל בגדול לכל החברי כנסת, ורק חבר כנסת אחד הסכים לחתום על עצומה בינלאומית שמחתימים עכשיו בימים אלה. חבר כנסת אריאל קלנר מהליכוד, הוא היחיד מכל 120 חברי כנסת שחתם. יכול להיות שיש עוד כאלה שלא הצלחנו ליצור איתם קשר מספיק קרוב, אבל הוא היחיד שחתם. טל בביץ', תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. תודה לכם, תודה. דודו הולצמן. כן. אני רוצה להמשיך לדבר איתך בכלכלה, עד שייכנס לנו מרואיין הבא, שאני אמשיך לדבר על הנושאים האלה. האם לדעתך... אני רוצה לקרוא פה, אני אגיד לך מה הבעיה. כשאתה שומע במיוחד את הפימפונג הזה של כן, לא, יסגרו, יפתחו, סגר, לא סגר, מה שהחל לקראת סוף השבוע... יש מבוכה גדולה. ודאי, יש בלבול וגדול. אני לא הבנתי, סוגרים מסעדות בסוף או לא? עכשיו אנחנו שומעים את יולי אדלשטיין שרוצה להביא הצעה לממשלה, להצבעה, שאפשר שהמסעדה תהיה פתוחה, ואנשים פשוט יישבו בחוץ 50 איש. דודו הולצמן ויהודה גליק, אני שימון ריקלין קאמי, לב תל אביב, פרסומות, פרנסה, תכף חוזרים אליכם. חזרנו אליכם ערוץ 20, התוכנית שלנו שמשייטת ומטיילת בארץ במוקדי העניין. עכשיו אנחנו נמצאים בחוף בן יהודה בתל אביב, מול שגרירות סין, תנועת הפאולון גונג, עושה פה הפגנת מחאה. דודו הולצמן, קטעתי אותך בקטע הכלכלי דווקא, מה רצית לומר? רציתי רק להגיד דבר אחד, הקריאה היא לראש הממשלה. זו צריכה להיות ממשלת חירום. זה צריך לצמצם את השרים בחצי לפחות, להתחיל זה לעבוד... זה הסיפור, התחלת להיות עם פופוליסט. אתה לא פופוליסט, זה... אבל אתה יכול לעבוד... אם נחצה את הממשלה, אז באמת לכל עם ישראל יהיה עבודה. אבל אני מסביר לך, אני מסביר לך... אל תעשה לי יאיר לפיד. לא, אבל אני לא יאיר לפיד, אבל הוא אומר לך... אבל אתה רוצה להקשיב או שאתה לא רוצה? אתה רוצה להמשיך עם ה-36 שכל אחד יש לו מה להגיד, וזה נהיה עניינים אישיים, ואתה רואה... אתה אומר שמבחינה מינלית זה יותר טוב. ברור, מה, למה צריך את כל ה-36? למה כל היום מריבות? על מה אתה שומע כל היום? אתה שומע על זה שמיקי, איך קוראים לו? מיקי יושב-ראש זוהר, רב עם שר האוצר, שר האוצר, לא שר האוצר, שר הבריאות, הוא השליח של האחים והאחיות. עזוב אותך. ערב טוב ליהודה גליק. ערב של הערת פנים לך, שימון היקר. אופה, עוד לא נכנסתי לחודש הרחמים, וכבר, תשמע. אתה לא עברת פה במקרה, אתה באת ושמעתי אותך מקודם נועם. מה ליהודה גליק מאותניאל והר הבית במיוחד, ותנועת הפאולון גונג? בדיוק זה. כלומר, לא הפאולון גונג. השאלה שלי זה לא הפאולון גונג. אני, כמו שאמרת, פעיל בנושא הר הבית, שכל המטרה שלו באה לומר שאנחנו כעם היהודי חזרנו לארץ, לא סתם כי חפשנו מדינה. חזרנו עם מסר לעולם. ואנחנו 2,000 שנה סבלנו אמירות כמו שאם אתה לא מאמין לאמונה מסוימת, דינך מוות. מה שקורה היום בסין, וכל מי שקורא את הספרים, את הספר של דיוויד מאטיס, את הספר של דיוויד קילגור, את הספר של איתן גוטמן, כל מי שרואה, מיליוני אנשים נרצחים ומשתמשים באיברים שלהם. מיליוני אנשים? מיליוני אנשים. אתה יודע שהיום כל מי שרוצה... השתלת איברים בכל, מתי שאתה רק רוצה, אתה אומר אני צריך לב, אתה מתייצב ואתה מקבל כבד, לב, דבר שפה בארץ אתה צריך לחכות חודשים, ואתה אפילו לא יודע מי יהיה או לא יהיה, שם הכל יש אלפים, אתה מבין שבארצות הברית, בכל ארצות הברית 6,000 השתלות בשנה, בסין אנחנו מדברים על מיליון השתלות בשנה, אתה מבין? אתה עושה את זה כיהודי מאמין, כי אתה רואה את זה, כי זה המשך של חזון הנביאים, זה תיקונו של עולם, למה אתה עושה את זה? זה אלמנט מוסרי שאנחנו כעם היהודי לא יכולים לשתוק, שקורה היום בעולם. חשבנו שסיימנו עם עבדות, חשבנו שסיימנו עם דברים כאלה. מדובר פה ברצח אנשים על הבעבון דעותיהם. שמענו מקודם... וזה לא משנה אם אני חושב שהפלון גונג הוא טוב או לא טוב, אני באמת לא מבין בזה. שמענו מקודם את הפעיל התנועה, הוא אומר, רק חבר כנסת מכהן אחד הסכים לחתום להם על תמיכה. למה? קודם כל צריך לדעת, מדינת ישראל העבירה חוק לפני עשור, שבו אסור, אף קופת חולים בישראל אסור לה לממן השתלת איברים בסין. לא סתם. זה טוב מאוד. זה היה הצעת חוק שעברה פה אחד בכנסת. מי הציע, אתה זוכר במקרה? אני זוכר שמי שעמד על הדוכן היה שמעון פרס, ומי שהעביר את החוק וקרא אותו היה בנימין נתניהו. בנימין נתניהו העלה את זה, שזאת, זה התקבל פה אחד. והבינו את זה, היום בעולם, עכשיו החוק הזה עבר גם בספרד,
וגם במדינות רבות, בקנדה, מדינות רבות מבינות מה שקורה שם. הבעיה שאין לנו שום אפשרות להשפיע שם, אז אנחנו, המינימום שאנחנו יכולים לעשות... טוב, בוא נדבר טיפה על כלכלה וקורונה. אתה רוצה? אני לא מבין בזה. היית חבר כנסת, היית בליכוד. מה אתה אומר, הליכוד מאבד את הקשר? מה זה היה בליכוד? הוא עזב את הליכוד? לא, היה חבר כנסת בליכוד, כוונתי. הוא נשאר בליכוד. האם ההפגנות שעכשיו קורות, הן הפגנות שמנסות להפיל את הממשלה, כי מנסים להפיל אותה בכל מקרה, או באמת יש פה מצוקה כלכלית וכל העם קם? אני אומר כך, אני חש שבדווקא בעידן כזה, שבו אנחנו במשבר כל כך קשה, היה מצופה מאנשים קצת אחריות, ופשוט להרגיע את הרוחות, לאחות את הקרעים. במקום זה משני הצדדים. ואין פה אף צד שהוא נקי. משני הצדדים מנצלים את המשבר הזה, מנצלים את הסבל הבלתי נסבל של אנשים שמאבדים את הפרנסה שלהם, עסקים שקורסים, ומנסים להרוויח איזה רווח פוליטי. שיתביישו משני הצדדים. אנחנו צריכים היום לאחד כוחות, להפסיק עם כל המלחמות הקטנוניות. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא יודע את הפתרון. אבל אם, אבל אם, אבל אם נאחד כוחות, אם נאחד כוחות ונפעל בסולידריות ואכפתיות, אז אנחנו נגיע, לפחות לא יהיה את הקרע הזה. אבל... השנאה הזאת, במיוחד בימי בין הבצרים האלה, זה פשוט צובט בלב, צובט תקשיב, בלב. תקשיב, למעלה מארבעה וחצי חודשים, יש מיליון אנשים מובטלים, אנשים... אם אתה הולך ומסתכל... יש קורונה, דודו. רגע, שנייה, אבל הקורונה, הקורונה זה הטריגר. זה לא הבעיה. לא, אני מנסה להסביר לך ואומר לך את זה... התחלה אמרו שביבי המציא את הקורונה. לא, עזוב את ביבי, עזוב, אבל תעזוב רגע את ביבי נתניהו. אני מבולבל. לא, אתה לא מבולבל, כי אני כבר אומר לך, חזור והשכם על נושא של בעיית החובות. ברגע שבאה הקורונה ופוצצה את הבועה הזאת, ולאנשים לא הייתה עבודה, הנה היום אתה נמצא בשבר גדול מאוד בעולם ובישראל. כל העולם, רגע, לא רגע, נכון. רגע, רגע, אתה לא מבין וכולם מתעלמים מדבר אחד מאוד מאוד קשה. למעלה מרבע מנוטלי המשכנתאות במדינת ישראל לא משלמים את המשכנתה כתוצאה מכך שהמערכת הבנקאית... מה... רגע, רגע, המערכת הבנקאית אמרה, אני דוחה את זה. אתה מבין את המשמעות שאם לא היו עושים את זה, לבנקים היום היה הערת עסק חי. זאת אומרת, המערכת הפיננסית במדינת ישראל. בבעיה קשה מאוד. ולכן, רגע, ולכן, אני לא רואה, לא רואה, את החלטות הממשלה שבאות ומשפרות את המצב. זה שאתה נותן ולכן למישהו... ולכן הפתרון הוא בוא נלך לרכביש... לא, לא, ביבי, לא, ביבי, רוצח, לא, לא, ביבי, לא, ביבי, לא. רק נעיף את ביבי, לא, הכל ייפטר. לא, אבל אתה לא שמעת ממני. לא, אבל אתה מה, לא... זה מה שאני שומע. אבל אתה לא שמעת... אתה אומר שומע, ואתה לא שואל שאלה, ואתה גם לא אומר מה הפתרון. אבל אני לא שואל, אני אומר לך. אתה לא אומר מה הפתרון, אתה רק אומר יש בעיות. אנחנו במשבר, המשבר הוא קשה. יש משבר עולמי, תלך איתי לאלימות, תדבר איתי, תדבר איתי איזה החלטות מקבלים בממשלה או איזה תוכנית יש בשביל להוציא את המשך. הדבר מאוד פשוט, אין היום לאף אחד פתרון קסם. מה שכן אנחנו צריכים, שבמקום להגד כוחות קהילתיים, כל אחד מאיתנו יסתכל מסביבו, אתה יכול לעזור למישהו, תקצץ רגע בהוצאות שלך, תעזור לאחר. זה מה שאנחנו צריכים כחברה אחראית. במקום זה אנחנו מחפשים את האשם, אשתי אשמה, הממשלה אשמה. אתה רואה את ההחלטות שמקבלים? הממשלה מנסה לחיות אד-הוק. לפעמים היא טועה, היא טועה, בוודאי שהיא טועה. אבל לכן, אבל זה הזמן שבמקום לצעוק נגד הממשלה, כל אחד מאיתנו צריך להיות מגויס למשבר הזה, לראות איך הוא... אם יש פה, יש פה אלמנה לידי, תעזור לה. יש פה אדם שאיבד את עסקו, אל תקנה שבוע. יהודה גליק, חבר הכנסת לשעבר מהליכוד, ישר כך שבאת לפה. תודה, שפע טוב. עברת את עמדתך, ושיהיה בהצלחה. ואם לא נתראה עד אז, שנה טובה. שפע של אנרגיות חיוביות, בעזרת השם. אמן ואמן. דודו, תשמע, אני אגיד לך למה אגלי קצת עצבן עליך. כי זה שיש בעיות זה ידוע, אבל אתה לא אומר מילה ברורה נגד האלימות של האנרכיסטים. אבל אני לא רוצה... אתה צריך להגיד, אבל זה אני לא אומר פתאום. לך, אבל אתה כל הזמן לוקח, אתה לוקח... אנרכיסטים שחוסמים כבישים זה אנרכיסטים. בוא, בוא אבל לפה. אבל ריקלין, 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 ריקלין. מה הקשר? ריקלין, ריקלין, עשו לספור? עשו, יש בעיה? לא, זה לא תשובה מדבר שטויות. אבל שימון, שנייה אחת. הוא יכול להיכנס, אין לי בעיה. שימון, דבר אחד, אני, אנשים באים למחאה הזאת מתוך כאב, מתוך אובדן פרנסה. זה ברור. רגע, רגע, רגע. כל מי שהיה בהפגנה ליד ביתו של הממשלה הוא זה כאב וכאב. ואתה לא יכול לשפוט, אתה לא יכול לשפוט בן אדם, כי אתה לא נמצא במקום. הייתי, הייתי. הייתי שם. אני... מי שחוסם כבישים הוא אנרכיסט. מי שחוסם כבישים הוא אנרכיסט.
מי שמתנהג באלימות הוא אנרכיסט, מי שפוצע שוטרים הוא אנרכיסט. שימון, שימון, אבל מה שאני מנסה לומר לך, דבר אחד, שאני לא רואה תוכנית. זה שבא ממשלה ואומרת, אני נותנת 750 שקל לכל אחד, זה לא תוכנית, זה לא יציל את המשק, זה לא יזיז את המשק, זה לא יגרום לצמיחה, זה לא יגרום לאנשים שלא יעבדו, זה מה שאני מנסה להגיד. תבוא תגיד, אני עכשיו נותן כסף, ככה וככה, רק לאלו שאין להם. דודו, שי מלכה, מנכ"ל מפלגת זהות. ערב טוב. ערב טוב, שמעון. מה הולך פה? בסוף אני פספסתי משהו בפאולון, לא? גונג? לא פספסת שום דבר. מה? זה תנועה בחזרת בתשובה? מה הולך פה? זה לא קשור לחזרה בתשובה. אני חושב שבאופן מובהק, האידיאולוגיה שמייצג המשטר הסיני, מפלגה קומוניסטית, זה אידיאולוגיה של קומוניזם ואתאיזם. ובאופן טבעי, מה שאני מאמין בו, ואפרופו מפלגת זהות, זה בדיוק את ההפך, אנחנו דוגלים בחירות. משה פייגלין היה צריך להיות פה. נכון, הוא רצה מאוד להיות פה, הוא לא יכל מכל מיני סיבות. הוא היה פה בהפגנות הקודמות, אני הייתי איתו בהפגנות הקודמות בנושא הזה. הוא הפקים את השדולה נגד הדבר הזה. פאולון גונג. אני רוצה להגיד לך משהו. המשטר הסיני מבטא קומוניזם וכפירה. אתאיזם וקומוניזם זה מגיע ביחד. אנחנו אנשים אמוניים, אנחנו אנשים אמוניים שמאמינים שיש בורא לעולם ויש אלוקים, ולכן גם יש צלם אלוקים. יש אלוקים ולכן יש גם צלם אלוקים, ולכן כל אדם שנברא בצלם צריך לקבל את הזכויות הכי בסיסיות שמגיעות לו מעצם אותו אדם. והעובדה שמתחוללת זוועה כזאת, זוועה כל כך נוראית, שאולי אין שני לה בהיסטוריה חוץ מהשואה, מאות מחנות ריכוז שמגדלים בהם אנשים, משל היו חיות. כדי לקצור מהם את האיברים. כדי לקצור את אבריהם. זה יכול להיות מתנגדי משטר, זה יכול להיות מתרגלים של שיטה כזו, שיטה אחרת. מתי נוצר הקשר ביניכם? בין זהות? שנים, שנים אחורה. זה לא קשר שנוצר בזהות, זה עוד קשר שנוצר מכל התפיסה החירות, תפיסת החירות של פייגלין עוד שהוביל את המרי האזרחי הבלתי אלים כנגד אוסלו, תפיסת החירות כבר הייתה שם, המשיכה בליכוד ונמצאת גם בזהות. במיעוטים כמו ארמנים או הפאלן גונג, מדינת ישראל לא, לצערי, לא יכולה להתהדר במצב זכויות האדם שבה. וגם בימים כאלה אתה מדבר גם על זכויות האדם של היהודים, של החרדים, נכון, שבכל דבר של הקורונה מאשים את החרדים. העובדה שכל עצור נאלץ להשתחרר בערבות במדינת ישראל, העובדה שאחוזי הרשעה בבתי משפט במדינת ישראל הם מהגבוהים בעולם, יש עוד הרבה מאוד מעצרים מנהליים, יש הרבה מאוד סוגיות שגם אנחנו היינו שותפים למאבק בהם. אגב, משה פייגלין בזמנו התנגד למעצרים מנהליים גם של יהודים גם של ערבים מכל סוג שהוא, בלי משפט לעצור בן אדם, זה ודאי פגיעה בזכויות אדם. אנחנו מדברים פה על הסיפור הזה של הפעם. שי מלכה, שאלה פוליטית לסיום. אתה כל הזמן אומר לי, משה פייגלין, הבנתי. משה פייגלין, הבנו. אתם מה? אתם ממשיך, אתם תרוצו בבחירות הבאות לבד? זהות, עוד לא אפילו אמרה את המילה הראשונה. זהות, אז אתה רואה עוד... שימון, אתה יכול לגחך. אבל תן תשובה. אני אתן לך תשובה, אני אלה, אתה פוליטיקאי. בקמפיין מועד אלף, אני אתן לך תשובה. בקמפיין מועד אלף. כן או לא? ברור שכן, בעזרת השם, אני מקווה שיפשיעו לתנאים ונוכל לרוץ, אבל שימון, תשמע, כשבקמפיין מועד א', הטיחו בנו בשקר שאנחנו רוצים לסגור את הביטוח הלאומי, וכל מה שרצינו זה בעצם לשחרר את העצמאים ולהפריד את הביטוח הלאומי, אני חושב שהיום המציאות זה רק סוגיה אחת שמראה כמה צדקנו, כמה יהיה לנו קל. שי מלכה, הוא משה פייגלין הנסתר. תודה רבה לך. אנחנו מיד נשוב לפה. פרנסה, אל תלכו לשום מקום, מעניין פה בסך הכל. להתראות. חזרתם עלינו ערוץ 20, אנחנו נמצאים בלב תל אביב, רחוב בן יהודה 222 מול שגרירות סין. תנועת הפאולון גונג עושה פה הפגנת מחאה 20 שנה, מאז שהתחילו להתנקה אליה בסין, אבל אנחנו 21, בסדר? תודה רבה דודו, חושב שאתה בא לפה. לא נריב על השנה. לא נריב, נריב על הכלכלה. נכון. נריב על האלימות. גם על זה לא נריב. אנחנו משלבים תוך כדי התוכנית על סין, כמובן דברי אקטואליה. חנן עמיור, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, אני חייב להגיד לך, אנשים חושבים שאני ציני, אני אתמול הייתי בהלם. ואני אגיד לך למה הייתי בהלם. ראיתי קריקטורה של בנימין נתניהו, מצדיע במועל יד, ומנהלים על זה דיון. לא קריקטורה, צילום. צילום. מנהלים על זה דיון בארץ, ואחרי זה ערוץ 12, מאבי וייס למעלה, גיא סודרי ויונתן ריגר, הכל סבבה. אנחנו ב-2020, מדינת היהודים, האם בנימין נתניהו נאצי, לא נאצי, הוא רק פשיסט, חצי איט, אולי לר, תגיד לי, מה אני לא מבין? באמת, אתה חושב שאני מרים לך סתם? אני אומר לך, אני באמת מזועזע.
קודם כל, אני לא מבין מה אתה... מה אתה קופץ, כמו שאמרו בסרט. מה אני קופץ? כן, זה... מה אני קופץ? למה לא קפץ? ראש ממשלת ישראל במו על יד, באמצע תוכנית, באמצע שידור של טלוויזיה הכי גדולה בישראל? תקשיב, אנשים שיש להם פסיכוזה להשוואה בין נתניהו... לא שמעתי מה אמרת. אנשים שיש להם פסיכוזה להשוואה בין כמעט כל תופעה פה לבין הנאצים, אני לא מבין מה אתה מופתע מהם. אני מזכיר לך שהמכביה הושוותה לנאצים, חוק השבות הושווה להוגדר כחוק נאצי, כולם פה חצי ממשלה... שרים בממשלת הימין לנאצים. אגב, גם אנחנו נאצים. אנחנו מתנחלים גם נאצים. נכון מאוד. ברור. אז מה, אני לא מבין מה אתה מתלהב מזה. מה שהיה מעניין, אבל... חשבתי שזה ירד טיפה. לא, זה לא... אתה יודע מה? יכול להיות שזה ירד. הייתה ירידה. אני אומר לך, תשים לב. עשינו קמפיין בטוויטר לפני מספר חודשים על עיתון הארץ עם הנאצים וכל זה. זה ירד? זה חוזר חזרה. זה קשה. זה קשה להם. דווקא אנחנו לא מדברים על עיתון הארץ. אנחנו מדברים על חדשות 12, ועל אלכס ליבק, באופן ספציפי. שום הארץ. רק נזכיר, נגיד לצופים. למי שלא מכיר, שאלכס ליבק קיבל אתמול כתבת יח"צ לתערוכה שהוא מציג, בחר 24 התצלומים הטובים ביותר שלו מבין עשרות אלפי צילומים, ואחד מהם זה איזה שבריר שנייה שהוא הצליח לתפוס את נתניהו לפני 30 שנה כחבר כנסת צעיר. כמובן זה מניפולציה. ברור. נתניהו עושה כזה דבר, אז רואים, הוא כנראה... הוא מצדיע. לא, הוא כנראה הדגים איזשהו גרף עלייה כלשהו. כן. וזה נראה כמו מועל יד נאצי. הוא אמר שרבין ופרס, אם היה תופס אתם באותו קטע, הוא לא היה מראה אותם. אז מה אהבתי פה? אהבתי פה את שני הדברים שהראה לי האייטם הזה. את התודעה של אלכס ליבק ואת הנדסת התודעה שהוא רוצה לעשות. בתודעה של אלכס ליבק הגיוני שנתניהו הוא נאצי. שהתנועה הזו, מועל היד הזה, שהוא בעצם מסמל הלהבה של ציבור, של אומה שלמה לרצח עם, לאימוץ תורת גזע אלימה, להשמדה של מיליוני אנשים, העלמה של השרידים שלהם, ביזה של הריחוש שלהם, ההתלהבות מזה, האקסטזה הרצחנית הזאת, בתודעה שלו היא מתחברת באופן טבעי לנתניהו, וזה מדהים שזאת התודעה שלו. אבל ההערה שלו, שהוא מודה שהוא תפס אותו בשבריר שנייה, ורבין פרס אולי עושה את זה, היא כבר לוקחת אותנו למקום עוד יותר ציני, וזה ההנדסת התודעה שהוא רוצה לעשות לאנשים שצופים בתמונה הזו. ביודעים, הוא אומר, אנחנו נעשה עליהם מניפולציה כדי לקרב... הוא אפילו אומר להם זה. לקרב לראש להם את הרעיון החולני הזה. למה הימין שותק? מה זאת אומרת? קודם כל... אנחנו אנשים שבעד חופש הביטוי, נכון? גם עם חופש הביטוי... אני נגד חופש ביטוי כזה, אני חושב שהנאצים זה מחוץ לחופש הביטוי. קודם כל, אם אני לא טועה, יש איזה חוק בעניין הזה, נכון? יש חוק שאוסר, אני תבעתי את חבר הכנסת עופר כסיף, אני לא אגיד כמה, כי אסור להגיד, קיבלתי ממנו כסף. נכון. הוא קרא לי נאצי. גם עמית, לא? עמית משהו אחר. אוקיי. כן. אתה שואל אותי? כן, אני מדבר איתך. במבט? רגע, תן לבדוק. כן, חנן, אני מדבר איתך. זה מדהים. אתה בטוח? כן. במבט, אני אומר, במבט יותר ציני, תן להם. תן להם, תן להם לעשות מעצמם את הצחוק הזה. אבל אתה יודע מה הבעיה? תן להם לעשות מעצמם את הצחוק הזה. אתה יודע מה אתה רואה? אתה חושב שהאדם שרואה אותם בטלוויזיה, עושים את ההשוואה, את המניפולציה הזאת, הוא מתחבר לרעיון שלהם, או שהוא מתרחק מהרעיון שלהם? לא יודע, זה יוצר זילות פה גם, בעיניי זה סוג של זילות של השואה. זה סוג של ירידה. אני לא יודע מה להגיד לך, תשמע, זה מביך. זה מביך. זה לא חדש. מה אתה אומר על זה, מר הולצמן? תראה, זה הדבר, אתה יודע, שאצלי בכלל לא יכול להיות בלקסיקון. לא קיים בלקסיקון, לא יכול לבוא בכלל בשיח, מכיוון שאתה יודע מה המוצא שלי, אתה יודע מאיפה באו הוריי, ואתה יודע את הסבל גם האישי שאני עברתי כתוצאה ממה שההורים שלי עברה, שעברו בעצם, שבעצם, אתה יודע, יש את מה שנקרא, את התופעה הזאת של דור שני. דור שני, כן. דור שני. ואני אחד מאותם דור שני של שואה, משני הצדדים, לא מצד אחד. לכן, אבל מה שאני כן רוצה, וזה מה שאני קורא כל הזמן, אני לא רוצה לשמוע אותו, כל הזמן את הפינג פונג הזה בין הימין לבין השמאל. הימין לדעתי לא קורא לאף אחד נאצי. רגע, רגע, לא, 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 לא בעניין, לא בעניין, אני מגנה את זה. אבל כל אחד מחפש לעשות מה שנקרא לפברק משהו בשביל להגיע לתודעת הקהל, והדבר הזה בסופו של דבר נורא בעיניי. ואני חושב שהשיח, כמו שאני אומר לך כל הזמן, השיח היום לא צריך להיות בעניין של הפוליטי. השיח צריך להיות בבעיה קשה. נתניהו יכול לתבוע אותם? לא. כי זה, אתה יודע, זה על הגבול האומנותי, עשיתי תמונה. זה אומנות, שכחתי. זה אומנות, אתה רוצה לסגור מה? אתה רוצה לסגור את עיתון הארץ? בדיוק, מה אתה בעצם רוצה? מה בעצם אני רוצה? שמי, לא רוצה לסגור את עיתון הארץ. כשבעיתון הארץ כותבים נאצי, או שמים קריקטורה של מועל יד,
אני רוצה שהם ישלמו 100,000 שקל. זה מה שאני רוצה. אבל מישהו צריך לבוא ולתבוע אותם. בגלל זה שאלתי אותו אם הוא רוצה... בבקשה? חנן הוא איש מתון. תשמע, לפני... חנן הוא איש מתון, הוא מסתכל עליי, הוא לא מבין מאיפה אני מתלהב. אבל היות בתור אחד שיש לו כבר ניסיון, שטבע כבר בגין המילה הזאת... אני לא בנימין נתניהו, אני לא יכול לתבוע אותו בשמו. אתה יכול אבל לתבוע בזה איך שעיתון בא ומשווה את ראש ממשלת ישראל לתואר הזה. אתה יכול לתבוע. תגיד, אני רוצה לדבר איתך. אני יודע, אני יודע שעמוס שוקן, וגם האלוף בן, העורך הראשי, זה לא נוח להם עם ה... די, חנן. די. לא נוח להם עם האינפלציה הזאת של ההשוואה לנאצים. זה לא נראה טוב, זה נראה... זה הכל עמוס שוקן. זה נראה פסיכי. זה הכל עמוס שוקן. זה לא נכון, אני חולק על זה. זה רוחו, נמשיך לחלוק. אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע מה? אני אלך איתכם לעומק, בסדר? אני לא זוכר פעם אחת שהוא הגן על השוואה. אני אלך איתך לעומק. אני אגיד לך מה הטענה שלי, תקשיבו טוב צופים, כי יכול להיות שזאת תהיה המהומה הבאה. אני אגיד לך את העומק בעיניי. יש תנועה שלמה של יהודים שיצאו מגרמניה, שהם בטוחים שהנאצים הגיעו מהירח. הגרמנים והם כמעט היו ביחסים טובים. תקשיבו לי, תקשיבו לי. תקשיבו לי, אתה תדעיר אחרי זה, תקשיבו לי. לכן, מחנות ההשמדה והכל זה פולין. הם נאצים. נתניהו נאצי. נשיא הונגריה הנאצי. תשימו לב שבשנים האחרונות על גרמניה אין מילה רעה. כי בתפיסה של יהדות גרמניה, מי שמפריע לשלום עולמי, מי שהפריע להם להשתלב בגרמניה הוא נאצי. ולכן בגרמניה הם נאצים, ולכן מי שמפריע פה לשלום בישראל הוא נאצי. אתה זוכר את זו התפיסה שלהם. אתה זוכר את יום... הם באמת חושבים שאנחנו נאצים. אתה זוכר את יום השואה האחרון? אני זוכר. אתה זוכר את הסיכור? אתה זוכר? הם עשו רובריקה כזאת בצבע צהוב של סיפורים על היום, והיו שם 5 סיפורים. שום מילה רע על גרמנים. 4. אתה העלית את זה. כן, היו... שום מילה על גרמנים. להפך, להפך. מילים טובות. הסיפורים שהם בחרו היו על גרמנים טובים. הגרמנים הטובים. על הגרמנים הטובים. הפולנים הם רעים. זה היה המסגור. הגרמנים הטובים. ואני שאלתי שאלה. לא, אבל... ואני שאלתי שאלה שאני מודיע לך שאני הולך לשאול אותה, שחכה, שאני הולך לשאול אותה שוב ביום השואה הבא. אני לא אענה לה כי אסור. אני שואל כל שנה ביום השואה רק שאלה אחת. תגידו, למה קרתה השואה? למה קרתה השואה? בגלל אנטישמיות. הייתה אנטישמיות 2000 שנה. למה קרתה השואה? למה דווקא בגרמניה? אבל בגרמניה התחילה המלחמה. אל תשכח את זה. אם הייתי אומר לך... התחילה גם מלחמת העולם הראשונה. לא הייתה שואה. המלחמה... התחילה 1870, ביסמרק כובש את פריז. לא, אבל רגע... לא התחילה מלחמה. שנייה. לא התחילה שואה. אנטישמיות כנגד היהודים הייתה כבר בשנות ה-20. היא לא הייתה, היא הייתה כבר דודו רולפן, ב-1700 כבר יהודים נדרשים ללבוש טלאי צהוב. אני שואל, למה דווקא בגרמניה? בגרמניה, אל תיתנו לאנשים לשגע אתכם, לא פולין. בפולין הגרמנים הנאצים בנו את המחנות. למה הגרמנים התחילו את השואה? למה הגרמנים בעיתון הארץ הם הטובים? תענה לי. לגרמנים, בתפיסה שלהם, היה נוח לגוד, מה הם אמרו? אנחנו הגזע הארי, נכון? אנחנו העם, הגזע הנבחר ביותר. ועמוס שוקן וחבריו מאמינים להם. לא, הם יגידו לך שהשואה היא ההוכחה שזה יכול לקרות לכל אומה. מכיוון, כי זה השתתות של הנאצים. נכון. אני צריך לשאול אותך שאלה. זה המדרון החלקלק. אתה יודע מה הם לומדים מהשואה? כמה אנחנו דומים לנאצים. לא, כמה אנחנו צריכים להיזהר, לא להפוך לנאצים. נכון. ככה מחנכים את קציני צהל ומכינים את היהודים. במקום להגיד להם, חבותי, קודם כל בואו נלמד כמה הגרמנים היו בעייתיים. אבל שימון, שים לב... תשמע, זה הרי לא יאמן. אבל שימון, שים לב למשהו עוד יותר מעניין. נו. האנטישמיות פרחה במשך מאות שנים באירופה, כן? פרחה, ואז היא הגיעה בשנות ה-40 של המאה שעברה להישג הגדול ביותר בתולדותיה. ואז בבת אחת, תראה איזה דבר מעניין קרה. היא נעלמה. ותחתיה צמחה תופעה אחרת לגמרי. אנטי-ישראליות, אנטי-ציונות. אתה מבין? אתה אומר שהיא היורשת של האנטישמיות. בוודאי שאני אומר את זה. בוודאי שזו אנטישמיות, אבל יש לה שם אחר. למה, מה קרה פתאום שהיא נעלמה, ופתאום צמחה לנו תנועה חדשה שכלל לא קשורה אליה, אבל בעצם מבטאת סנטימנט דומה. לא ענית לי חנן, לא ענית לי חנן, איך הגרמנים יוצאים טובים בעיתון הארץ. לא מבין. אני מבין את התיאוריה שלי. למה בעיתון הארץ הגרמנים הם טובים ביום השואה? הם בחרו... זה הרי מחריט. הם בחרו להדגיש את הסיפורים של הגרמנים הטובים, לא של נאצים טובים, כן? כי הנאצים הגיעו מהירח. הם לא גרמנים. אבל אתה לא... עמוס שוקן, רואים לך. חנן עמיור, תודה רבה לך. בבקשה. להתראות, ערב טוב. שוב, תראה, כן, זה אתה... נושא... רגע, רגע, רגע. היום אנחנו לא מסכימים על כלום. לא. אתם בראש. אתה שתי ההורים שלך מגרמניה, ברור שזה בסדר. אני יכול להגיד לך שההורים של האמא שלי בעצם ברחו מגרמניה בפרעות 29. מאיפה?
אל תשאל אותי אני, לא, עד כדי כך מאיזה עיר, כן? אוקיי. אבל הם התמקמו בפריז, באו דרך כיף התקווה הטובה בשנת 42 לארץ, ואבא שלי מיהדות הונגריה, שחווה את ה, בעצם חווה את השואה... וואי, מקיפו את כל יבשת אפריקה. כן, ואבא שלי חווה את השואה, היה במחתרת ההונגרית, הוא חווה את השואה בצורה הקשה ביותר, בתי סוהר, מחנות, בריחות, אין סוף דברים. שמע, יש לנו עכשיו הייתם מאוד מעניין, עם עורך דין רות מכנס, נכון? אתם תובעים את זה, תביעה מדהימה. אני רוצה להזכיר לכם, צופים, שאנחנו נמצאים בהפגנה של הפאו לונג גונג, כאן מול שגרירות סין. כדאי לדבר למיקרופון, יש כזה... רצוי, מסכימה איתך 100%. אם תדברים למיקרופון, לא... זה לא אתה המצאת, נכון? לא, אבל זה חידוש שלי. אני אחרי זה אסביר לך. אנחנו נמצאים פה בהפגנה של הפאו לונג גונג מול שגרירות סין. ערב טוב לרות מכנס. ערב טוב. למה תבעתם את סין בעניין הקורונה? אוקיי. למעשה, קיימת מעבדה בווהאן שבסין. שמשם נדמה לי, במחוז חובאי, שם הגיעה התפרצות של הקורונה. זלג בגרשיים. זלג. זלג. עכשיו, הווירוס, ה-COVID-19 שזלג מהמעבדה בווהאן, מה שקרה, הסינים החליטו שהם סוגרים את כל המחוז של ווהאן, הם לא מאפשרים לשום טיסות סיני... טיסות בתוך סין, אבל הם אפשרו טיסות לחוץ לארץ. בוודאי, בוודאי, עודדו, לא רק אפשרו, עודדו טיסות לרחבי העולם. את סרו... באמת חושבת שהם רצו להדביק את כל העולם בקורונה? אני לא חושבת, אני מתייחסת לעובדות. אני עורך דין. עורך דין מתייחס לראיות. הם סגרו את הגבולות שלהם בתוך סין, לא אפשרו מעבר, ולרחבי העולם הם אפשרו. זה עובדות נקיות. רגע, אבל מה טוב בזה? בוא נגיד ככה. נכון, בוא נלך ונגיד, אוקיי, העובדות שאת אומרת הן נכונות. מה הם משיגים בזה? מה יש בזה? אני אומרת שהם היו צריכים לנקוט בדרך הזהירות, וכפי שהם אסרו את המעברים ברחבי סין, היו צריכים לאסור את המעברים כלפי שאר העולם. נקודה נוספת בגללה תבענו. שאלת אותי למה תבענו, אני אענה לך. איפה תבעתם אגב? בישראל? בארצות הברית? איפה? תבענו בישראל, זו תביעה ייצוגית. תביעה ייצוגית, אוקיי. שאמורה לענות על פיצויים לכל אזרח ואזרח במדינה שלנו שנפגע ומגיע לו פיצוי. רגע, יש עוד תביעות כאלו בעולם? יש קיימות, אנחנו הגשנו את התביעה בשיתוף פעולה עם לארי קליימן מעמותת Freedom Watch, ואותה התביעה שהוגשה בארצות הברית הוגשה גם בישראל. בואי תמשיכי את הקו שהתחלת, כן. אוקיי, דרגת הבטיחות של הניסויים הללו שהתבצעו במעבדה בווהאן הייתה אמורה להתבצע בדרגת בטיחות דרגה 4. לא רק שהיא לא התבצעה בדרגה 4, היא התבצעה בדרגת בטיחות 2. כשהשגנו תמונות מארצות הברית, העבירו לנו את התמונות של המעבדה, אתה רואה שם שהם היו אמורים לבצע את הניסויים עם חליפת חלל. לא, לא הייתה שם שום חליפת חלל, אלא בקושי המסכה המצ'וקמקת. רות, את מאמינה שבמדינת ישראל מישהו יעז לתת פסק דין נגד סין? רגע, לא סיימתי, לא סיימתי, רגע. לא התקיימו התנאים של דרגת בטיחות 4. זה ברור. אתה רואה מקרר עלוב שבו הם מאחסנים את דגימות הדם. אתה רואה דגימות דם של מבחנות... רות, הבנו, היו שם מחדלים. תמונות זרוקות על השולחן. דגימות דם, שזה אמור להיות בדרגת בטיחות 4. לא התקיים שם שום דבר מהדרישות והתקנים שנדרשו. ארצות הברית וקנדה התריעו בפני סין בשנת 2015, בשנת 2018. אין פה דרגת בטיחות שנצרכת ונדרשת. והסינים צפצפו. עכשיו אתם מתפלאים שזה זלג. רות, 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 בוא לא נעשה הרצאה, בסדר? אני שואל אותך שוב. הבנו שהיו מחדלים של סין, כנראה גם בידיעה וכאן בלא ידיעה. זה שהם השאירו את הטיסות פתוחות לכל העולם וסגרו אותם בתוך סין, זה אומר דרשני חד משמעית. אבל אני רוצה להתקדם איתך. האם את חושבת שבמדינת ישראל יש סיכוי לתביעה כזאת? האם ישראל תעז להתמודד? ליאור, תראה בקשה את השגרירות. האם מדינת ישראל תעז להתמודד עם השגרירות של המדינה המאוכלסת ביותר בעולם? תשמע, כמו שאתה אמרת שיש פה את העניין של דרשני, בית משפט מתייחס לראיות, בית משפט מתייחס לחוות דעת משפטיות. אנחנו הבאנו חוות דעת משפטית של פרופסור דוקטור, פרופסור מיקוביץ', של בוילי, שהוא ערך, פרופסור בוילי ערך את האמנה של נשק ביו-ופן, את האמנה הבינלאומית הזאת. תעני לי בקצרה, כן או לא, כן, יש לנו חוות דעת, ואני מאמינה שבית משפט... ואת אופטימית. נקבע מועד לדיון?
כרגע אנחנו רק עשינו, היינו צריכים להגיש את התביעה בסינית, הגשנו את התביעה בסינית, ואנחנו מחכים שיקבע מועד הדיון. עורך דין רות מכנס, אני מאחל לכם בהצלחה. תודה. אתה, לא? שמה. כן או לא? מה זאת אומרת? אם הם אשמים, שישלמו. מגיע לאזרחי ישראל, לא? דודו אולסון מפחד, הוא רוצה לטוס לסין. פרנסה, מיד חוזרים. התוכנית שלנו כאן מלב תל אביב, הפגנת הפאולונג גונג מול שגרירות סין. ליאור, אם אתה יכול, תן לנו איזה לונג שוט כשנראה את ההפגנה. יופי, ליאור, תודה. אנחנו נשלב במהלך התוכנית שלנו גם את ההפגנה וגם נושאים שעל סדר היום. ערב טוב לאסף וקנין, עורך עמוד הבית של אתר מאקו. מאקו. תשמע, נדמה לי שתנועת רגבים שולחת איזו תמונה של חייל בדואי, ואחד הבודדים שמתייחס לתמונה הזאת זה אתה. אז קודם כל אני רוצה שתספר לנו מה רואים בתמונה הזאת של החייל הבדואי. אוקיי, אז ככה, קודם כל מדובר בכמה סרטונים שאותו חייל מהפזורה הבדואית העלה לרשת הטיקטוק. שבה נדמה לי שהוא מנעץ את מדינת ישראל. נכון, ומעלל בעצם את פלסטין, אני רוצה להדגיש, כשהוא על מדים וכשהוא חמוש, עם נשק. עם פנים מזוהות? עם פנים מזוהות, וגם של החיילים שלידו שמשרתים איתו, פנים מזוהות, וזה מבחינתי... באמת שזה מחבל לכל דבר, זה לא הגיוני שחייל, לא משנה אם הוא מהפזורה או יהודי, זה לא משנה, שמעלל את פלסטין ונמצא בבסיס צבאי עם נשק, תסכים איתי שזה מציאות הזויה. זה לא רק מציאות הזויה, בעיני זה גם סיכון ביטחוני. נכון. השלב הבא זה, אתה יודע. יכול לטעון. אוקיי. ואז מה אתה עושה עם זה? אתה בא לאורחים שלך במאקו ומה קורה? נכון, הצעתי את זה בעצם לאורך הראשי שלנו, ועשינו מזה אייטם, פנינו לצבא, פנינו לדובר צהל. לפי דיווח שאנחנו קיבלנו, זה לא מאומת, אותו חייל בעצם נשפט ל-28 יום בכלא, שמבחינתי זו בדיחה. אותו חייל צריך לעוף מהצבא. זה מאומת שהוא נשפט ל-28 יום? זה לא מאומת, אבל זה מה שהגיע אלינו, אוקיי. מתנות רגבים, אבל אני מקווה מאוד שזה לא נכון. כי מה אתה חושב שהיו צריכים לעשות לו? קודם כל, הדחה מצהל וגם חקירה של השבק, דבר כזה זה לא ייתכן, זה לא מתקבל. וחוץ מזה, זה מתקשר בנושא שאני בעצם באתי לדבר עליו גם התפרעות של הבדואים בנגב, את מה שהתושבים פה בתל אביב... אתה יודע שיש מקומות שאסור להגיד את המילה בדואי. נכון. זה היום... שהרבה נמנעים, צעירים. למה? מה קרה? פזורה, צעירים, חרטוטים, קשקושים, אסור להגיד בדואים. למה זה? כי אתה מיזוגן או... אני יודע, תשמע, פרוגרסיב ממציאים פה שפות הרי. הורסים את השפה, מחריבים את השפה העברית. אוקיי, אז בדואים, אצלנו מדברים עברית. בדיוק, אז ככה, אז כמו שמה שהתושבים פה בתל אביב לא רואים, אני רואה את זה בתור באר שבעי. לא רואים ולא חווים. נכון, מדובר בעצם בטרור בדואי, לא פחות. קודם כל חשוב להדגיש, אני לא מכליל את כל העדה, כמובן שיש כאלה שמשרתים את הקהילה, משרתים את הצבא, אבל שוב, יש מקרים כמו שראינו, וחלק מכובד מאותה זורה, בעצם משתלט על הכבישים, משליט טרור על הכבישים, על המרכזי תרבות בבאר שבע, בבירת הנגב, וזה... את זה אנחנו יודעים. תשמע, אני רוצה לדבר איתך על התקשורת. אוקיי. כשאתם מקבל את התמונות האלה מרגבים, אני משאר את הצילומים האלה, מקבלים אותם עוד כלי תקשורת. האם יש הסתערות של כל כלי התקשורת כדי להראות את זה, או שפחות? כי זה בדואי, אז... אני חושב... פחות. רגע, מי שמצפים לא הבין, פחות. בדיוק, בדואי, באר שבע, אני חושב שזה לא באמת מעניין את כל כלי התקשורת בישראל, אבל אותנו במאקו אנחנו... ולכן הם לא פרסמו את זה. לדעתי, זה לא המקרה הראשון, אתה מבין? זה כבר כמה מקרים של... אתה שמע דודו אולסמן, יש פה תפיסה של התקשורת הישראלית, מי הטוב ומי הרע, וכשמגיעים תמונות שסותרות את הטוב ואת הרע, נגיד חרדים, חרדים הם נוראים, אז אם מגיעה תמונה שמראה שהחרדים הם בסדר, זה לא טוב. אבל אם תגיע תמונה שהם לא בסדר, יעללו אותם. הבדואים הם גיבורים של הפרוגרסיב, אז אם בדואים מנעץ את ישראל... אני חושב שגם אמרתי אצלך בתוכנית, לא פעם ולא פעמיים, הטרור קיים בדרום. בתור אחד שמטייל בדרום ועושה טיולי ג'יפים, לא אחת אנחנו נתקלים בתופעה הזאת. אבל את כל האשמה שלנו, אנחנו צריכים להפנות לשלטון. אנחנו צריכים להפנות למשטרה, אנחנו צריכים להפנות את זה לשר לביטחון פנים, אנחנו צריכים להפנות את זה לשבק, אנחנו צריכים להפנות את זה לאנשים שעל הביטחון של מדינת ישראל. אני חושב בעצם שהמשטרה, שיש שוטרים גם שמפרדים מהם, עם כל הכבוד. תגיד לי, אפשר להיות טיפה גזעני? ממילא קוראים לי גזעני. מה? אפשר להיות טיפה גזעני? ממילא קוראים לי גזעני. איך וקנין מסתדר במאקו? מעולה, מעולה. כן, אין שום בעיה? אין שום בעיה, ההפך. אני רק שאלה אחת. תראה, כל זמן יתעלם מזה. רגע, אני רק שאלה אחת.
שאתה בעצם מעלה את הטענה הזאת ואומר שהיו חיילים סביבו, מה הם עושים אותם חיילים? כי זה לא תמונה. אותם חיילים בעצם לא הבחינו. זה מדובר בסרטון שהוא צילם והעלה את זה לרשת הטיק טוק, והם לא הבחינו בזה. אני חושב שאם החיילים היו שומעים את הדברים שהוא אומר, אני חושב שהם היו מגיבים ויכולה להיות נוצרת סיטואציה קשה מאוד. טוב, אני רוצה להגיד לך, מוסי אומרת לי פה תוך כדי, פה מסתתרת מאחורי האור, שתגובת צהל זה שהם, דובר צהל, שהם יבדקו את הנושא. והם יטפלו בזה. אתה מבין, הוא כבר העלה את זה, לא היום הוא העלה את זה למודעות, ורק עכשיו הם בדקו את הנושא, אני לא מצליח להבין מה התגובה אומרת. אתה מצליח להבין מה דובר צהל אומר? גם אני לא, תגובה בנאלית, עם כל הכבוד, ובאמת, חייל כזה, אין לו מקום בצהל, ואין לו מקום גם ב... השתיקה של התקשורת הישראלית מול הסיפור הזה היא מדהימה. אסף אגנין, תודה רבה לך, אנחנו נדבר איתך. שיהיה לך בהצלחה, כל הכבוד. אני מקווה שלא נפגעת מהערות הגזעניות שלי. ממש לא, כל זה. יאללה, תודה. אתה מבין, יש פה שני סיפורים, גם האלימות שמחביאים אותה, וגם כשבחור כמוהו מנסה להביא את זה, אחרים פשוט מתעלמים. אני חושב שיש פה בעיה שלא רוצים אולי ליצור מצב שפה, שלא מספיק שיש לנו מספיק בעיות וריבים ומלחמות, להעלות עוד נקודה אחת של מעבר לעניין של בין היהודים בתוך העם היהודי, אלא גם בין היהודים לבין דברים אחרים. ערב טוב, תמר אור סלילת. שלום לך. שלום, את תומכת בתנועת הפאולון גונג. בוודאי. ונדמה לי שכתבת שיר, שלחו לי אותו, אם את רוצה תקריא אותו. נכון. אנחנו בלב תל אביב, בהפגנה שלכם מול שגרירות סין, בואי תקריא אותו, אולי הוא מתמצת את הסיפור של הפאולון גונג. לגמרי. בבקשה. ארץ סין, עשירת היסטוריה, תרבות, אותיות, ענקית טכנולוגיה, עשירת המצאות. ארץ סין, כמעט יבשת. איך את לא מתביישת? שורשי הפאלון גונג יונקים מתרבות סין העתיקה. רוחותיהם של אבות אבותייך מפעמים בהם. בהוקיעך אותם, את מציבה עצמך כאויבת האמת, כנעדרת חמלה ובעלת אפס סובלנות. שאלה שלושת הערכים של הפאלון גונג. כל עוד תרדפי את אנשי השלום של פאלון גונג, ירדפוך האשמה, הבושה והזעם. לא תוכלי להיות מנהיגת העולם את גולגולת המוות מסתתרת מאחורי חיוכך, וליבם החטוף של אנשי פאלון גונג, שנעקר מהם בעודם בחיים, מפעם בחזך. צחנת גביעות נודפת מתי היסמין שלך. ממחנות הריכוז עולה שבעת העשוקים והמעונים, ומחרישה כל זמרה ענוגה ודינדוני פעמונים. תגידי, איך את הגעת? קודם כל יפה מאוד, ומבטא... זה לא כל השיר, אני אפרסם אותו באתר. זה יפה, איך הגעת לעניין של הפאולון גונג? האמת היא, ב-2011 הייתי בלונדון, נכנסתי לתערוכת פורטרטים, ראיתי אנשים יפהפיים, שלווים, מוארים. חשבתי שהגעתי לתערוכת פורטרטים של קדושים. ואז אמרו לי שכל האנשים שראיתי בעצם נחטפו, עונו ונרצחו על ידי המשטר הסיני. וזה זעזע אותך. לגמרי. עד עמקי נשמתי. ומאז מה החלטת לעשות? הצטרפת לתנועה? האמת היא לא, אני תומכת מרחוק, אני משתתפת בהפגנות, חתמתי על העצומה. אני עושה מה שאני יכולה, אני מספרת לחברים. תראה, אנחנו רואים פה את ההפגנה, לא באים לפה הרבה אנשים, הגיעו נכון, לפה 100-200 נכון, אנשים. נכון, חבל אני מאוד. אני זורם איתך, למה נכון. זה לא מעניין את האנשים הדבר הזה, הרוע הזה של ממשלת סלין, אז, כלפי הפאולון גונג? זה בדיוק העניין, אתה יודע, אני בדיוק היום בבוקר סיפרתי לידיד שלי, לאן אני הולכת היום בערב ולמה, והוא אומר לי, מה? זה לא יכול להיות, זה בטח פייק ניוז, הוא אומר לי, לא, זה לא יכול להיות, דבר. אין כזה דבר. אמרתי לו, כן, זה אמת. יש מחנות ריכוז. יש חטיפות מאורגנות על ידי הממשלה. ניתוחים מבוצעים באופן שגרתי בכל בתי החולים הממשלתיים בסין. זה קורה. אבל לא, גודל הזוועה הוא כל כך גדול, שלא מאמינים. תמר האור סלילת, ערוץ 20 החליט לטפל בזה ולעשות שעה מיוחדת. תודה רבה, תודה רבה לכם. מהפגנה כאן של הפאולון גונג מול שגרירות סין. תודה רבה. דודו עוצמן, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לך, תודה רבה לכולם. תודה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו מחר נהיה במקום אחר. מעניין, תודה גם על מחיאות הכפיים. איפה אתה לא יודע תהיה מחר? בוא נראה מה יוליד יום, בדיוק. מכאן אנחנו עוברים לליטל שמש, היא נמצאת בלב הקסבה בירושלים. אין קסבה בירושלים. בירושלים, הבנויה, קיר שחוברה לה יחדיו. כן. להתראות לכם, ערב טוב.